אפשר להתחיל. אנחנו מתחילים היום את הפגישה מספר 158 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, ואנחנו ממשיכים היום לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס און אייניקלך. אבל רגע לפני שנמשיך, אני רוצה לספר שנתנאל המציא משחק שהודות לו אפשר ללמוד יידיש. אני אגיד כמה מילים קצרות על המשחק הזה, ואנחנו ניישם אותו היום גם תוך כדי קריאת הסיפור של חיים גראדה. ואני אתחיל ואגיד, כשאני אומר שנתנאל המציא משחק, השאלה הראשונה... שלום בלה. שלום בלה. השאלה הראשונה שאני שואל, מדוע אני מתלהב ממשחק שנתנאל מצא והמציא כאמצעי נוסף ללמוד יידיש. הרי אתם יודעים, אנחנו עם כל יום רביעי מחוץ לזום שלנו, אני ונתנאל לומדים יידיש כדי להאיץ את ידיעותיו, שהרי הוא יצטרף מאוחר לזום שלנו, ואנחנו רוצים שהוא ירוץ במה שכולנו עושים. כל הכבוד לשניכם. מה? כל הכבוד לשניכם. כן, הוא נהנה ללמוד ואני נהנה ללמד. אז ללמוד לקרוא הוא כבר למד, וזה אנחנו רואים כשבא התור שלו לקרוא. עכשיו, אתמול זה היה יום רביעי, כשבסביבות 8:00 התחלנו ללמוד בינינו יידיש, אז אנחנו בעניין קידומות פרפיקסים לפעלים, ומתוך כ-35 פרפיקסים, לפחות שיש ביידיש, יש יותר, אבל מתוך 35 הגענו לחצי, ועם דוגמאות ועם משפטים להדגים, ואז נתנאל אומר, תן לי למצוא אצל גראדה פרפיקסים. ואז הוא מתחיל להסתכל על הטקסט, מעבר למה שקראנו, ומוצא פרפיקסים, כן? שהוא לא מכיר. אז אני אומר, משחק כזה גם מלמד לא מעט. ואני מסתמך מבחינת תיאוריה של הלימוד על ספר שאני ממליץ לכולכם, של פילוסוף, נדמה לי שהוא הולנדי, ושמה הויזינגה. אותו הויזינגה כתב ספר בשם הומו לודנס, האדם המשחק. וכל הספר בא להסביר שהתרבות האנושית וההומו ספיאנס, איך להגדיר את האדם המודרני, כן? ההומו ספיאנס, האדם שיודע איך הוא יודע, אומר וויזינגה, תוך כדי משחק. המשחק היא דרך לגלות דברים. איך אתה מאיית את השם של המחבר, יחיאל? אוקיי, אני מקווה שאני יודע. את תוכלי להסתכל בגוגל. H-U, אני לא יודע אם אני יודע בדיוק, אז אני מנסה. H-U-I-Z
ואפילו לא זוכר את שמה הפרטי, וויזינגה, אבל אם תכתבי הומו לודנס, האדם המשחק, מיד יקפוץ לך שם המחבר. מישהו רוצה לנסות? אני מנסה. אוקיי. שאלתי, אז אני צריכה זה, לא? כן, כן, אבל מחוץ לבלה, אני בעד אינטראקטיביות. כן, כן, הומו לודנס. אז זה באמת נקרא הומו לודנס, כן. וזה יוהאן הויזינגה, בדיוק איך אמרתי. לי, כן. כן, זהו ספר מרתק. הרבה שנים שלא ראיתי אותו, כן? אבל מה שנתנאל מצא משחק לצורך לימוד יידיש, הזכיר לי את הספר הזה. טוב. אנחנו עכשיו ממשיכים לקרוא את זיידסון נקלח, ואני אבקש מכולכם לשים דגש על מילים שיש להם, על פעלים עם קידומות, שזה יהיה מעין חזרה למי שכבר שמע אותי מדבר על הדברים האלה. נראה לי שאין סוף לנושא של הפריפיקסים, זה משהו, כן. ללמוד כל החיים. כן, לא כל החיים, כי בכל זאת יש 35-40 פריפיקסים, כן? זה דבר קבוע, זה לא דבר שנוצר מכלום כל פעם מחדש, דברים חדשים. אבל מה שאמרנו עם נתנאל כשביום רביעי אתמול, או אני אגיד את זה עכשיו, אני אנסח משפט על גדולתו של גראדה כסופר. אמרנו הפעם שעברה, שלדעתי, אני מקווה שאני צודק, שבסגנון, בניסוח ביידיש של גראדה, יש כמה דברים בולטים, אבל אני הזכרתי בפעם שעברה את השימוש באידיומים, ובלה הביאה את הדוגמה של אידיום ביידיש, אופריכטן גולס, ודיברנו על זה. אבל לגראדה יש לדעתי, וזה אמר לי אתמול נתנאל, והוא כנראה צודק, שימוש, הוא מציף את הסגנון שלו עם פעלים עם קידומות. וגם זה לדעתי, ואני חושב שנתנאל צודק, אני חושב שלדעתי זה עוד סימן היכר של גדולתו של גראדה כסופר בשימוש שהוא עושה עם לשון יידיש. למה אני אומר שזה אחד הסימנים לגדולתו? כי אתמול כשדיברנו עם נתנאל על פרפיקסים, על קידומות לפעלים, או מה שוויינרייך קורא קונברב, ביחד עם הוורב, הגענו למסקנה, על סמך הדוגמאות מה הפרפיקס עושה לפועל, שהפרפיקסים מכניסים לתוך שפת יידיש ניואנסים, איך הייתי אומר בעברית? ורבים, פעלים עם פרפיקסים ביידיש, מגוונים עד לרזולוציות הכי קטנות את הגמישות של השפה לבטא במילה אחת ניואנסים, גוונים שאולי בשפות אחרות אין. ודאי לא בעברית,
ובשפות אחרות, איפה שיש פרפיקסים, לדעתי, כן, בלי שאני יכול לחתום על זה, יש פחות פרפיקסים מאשר ביידיש. ועוד רגע, כשנתחיל לקרוא הלאה, בנוסף לתרגום של משפטים, אני אבקש לעמוד גם על פעלים עם פרפיקסים ומה זה אומר לגבי לרדת לרזולוציות מדויקות בשפה. אני כבר אמרתי לנתנאל כמה פעמים כשדיברנו על פרפיקסים, שמילה ביידיש, פועל ביידיש עם פרפיקס, כמילה אחת, כשאנחנו צריכים להסביר את זה בעברית, מה זה אומר, אנחנו לפעמים צריכים להשתמש לא רק בכמה מילים, אלא גם במשפטים שלמים, כדי להסביר סיטואציות שבהם הפועל עם הפרפיקס מדייק בתיאור המצב. אז כמו שאידיום, אם אתה מתרגם אותו, אם את מתרגמת אותו מילולית, לא אומר לך הרבה, כי יש שכבת עומק יותר גדולה ביידיש, אותו דבר עם פרפיקסים. כן? מה עוד שהפרפיקסים, הקידומות האלה, יש להם לפעמים מובן שונה, תלוי לאיזה פועל אתה מצרף. ואתמול אמרתי לנתנאל, שכאשר בלה תלך לספרייה שהיא הולכת באופן תדיר, כדי להדגים את העושר של פרפיקס שיש לו לפעמים יותר ממשמעות אחת, אנחנו נבקש ממנה לצלם עמוד אחד על פועל עם פרפיקס באות א' אחד, במילון של יודל מרק. אבל אני אגיד באופן קונקרטי למה אני מתכוון, כשנתחיל לקרוא. נתנאל, האם סימנת איפה הפסקנו? נדמה לי עמוד 12. זה היה עמוד 13 כבר. יופי. שורה שמינית מההתחלה. שורה שמינית מההתחלה? מלמעלה. כן. אז אם אתה יכול להעלות את הדף, עמוד 13, כל אחד יכול גם לקרוא את זה אצלו בצילום או במסך. עמוד 13, שורה שמינית מלמעלה. במילים ניט והולץ. נתחיל מנקודה, ממשפט. לא עצרנו בנקודה, אז אפשר לחזור לתחילת המשפט הקודם או... כן, אז תחזור בבקשה ונתקדם איתך קצת, כן. אוקיי, כולם עצרו? האם כולם רואים עמוד 13, שורה שמינית מלמעלה? כן. כן, כולם או הכל זה דניאל, שלמה, כן. נתנאל ובלה. נכון. בינתיים, כן. בינתיים. אולי אנה היום תגיע, אנחנו נראה. בבקשה, נתנאל. Und Ort der Bäum ist nicht kein Mensch, nicht kein Fisch, nicht kein Vogel. Von deswegen lebt an eigenem Sort Leben. סורט, זה סמך. an eigenem Sort Leben. כן. עד לנקודה, זהו? לא. Nicht wie Holz und Stein, was leben in ganzen nichts. נקודה. נקודה. נכון? אוקיי.
אז נחזור להתחלה. כן. אות der Bäum ist nicht kein Mensch. עד פה. כן, מה זה אות? אות זה demonstrative adjective. הזה, הלזה, אות der Bäum, העץ הזה. כאילו מצביעים עם האצבע על העץ, העץ הזה, אות, כן. אז אות der Bäum ist nicht kein Mensch, והעץ הזה הוא לא בן אדם. כן. nicht kein Fisch, לא דג. כן. nicht kein Vogel, לא ציפור. כן. von deswegen lebt on, סליחה, lebt an eigenem sort Leben. כן. אני לא יודע מה זה von deswegen. זה אף על פי כן. כן, אני זוכר. אף על פי כן. אף על פי כן. lebt an eigenem sort Leben. מה זה eigenem sort? מה זה לפטר? קודם. חיים. לפטר, בכל זאת הוא חי, לפטר, הוא חי, an eigenem sort Leben. סורט זה סוג של. Leben, חיים. אף על פי כן הוא חי סוג של חיים, an eigenem, עצמי. eigen של עצמו. אף על פי כן הוא חי סוג של חיים עצמיים. תמשיך. ניט והולץ ונשטיין. סליחה, אייגנם זה לא מי שלא? איך אתה שואל? אייגנם, מי שלא. לא, המילה זה אייגן, אייגן זאת אומרת של עצמך. זה אייגן. זה כמו באנגלית own life. own זה האייגן הזה. מישהו רצה להגיד עוד משהו? אני מכיר את המילה הזאת, ארהותן, אייגנם משין, משהו כזה. אייגנם משין זה מישהו שיש לו, נגיד משין אוטו עצמי, ששייך לו. משלו. משלו. אוקיי. אוקיי. בלה רצתה להגיד משהו, נדמה לי? לא. אוקיי, תמשיך. ניט והולץ ונשטיין. לא כמו הולץ, מה זה? עץ. אוקיי. לא כמו אז לא כמו עץ ואבן. זאת אומרת, עץ חי חיים מסוימים עצמיים משלו, לא כמו עץ החומר או האבן, ועכשיו הוא יסביר. תמשיך. Was Leben in ganzen nicht. מה שחי in ganzen זה הכל, לא? לגמרי, נכון. אז מה זה in ganzen? שלא חיים לגמרי בכלל. זאת אומרת, המשפט הזה בנוי קצת כמו גרמנית, שעד שאתה לא מגיע לסוף, לקרוא את הנית, אז זה בעצם הופך את כל המשפט לשתילה. נכון. אפשר היה את הנית להקדים, אבל גראדה רצה, אתם יודעים מה, לפעמים כשמקדימים מילה במשפט רוצים להדגיש אותה, אבל כשמאחרים אותה לפעמים גם מדגישים אותה. כן? כי הרושם האחרון, הם חיים לגמרי עם גנצן נית. כמו שאת אומרת, זה כמו בגרמנית. זאת אומרת, בכל זאת לעץ יש חיים עצמיים, לעץ שצומח, אבל לחומר עץ ולאבן אין להם חיים עצמיים בכלל. נתנאל, משפט הבא. נו. רגע, ואם אתה תמצא, הרי אתה המצאת את המשחק. נכון. אם תמצא פועל במשפט הבא עם קידומת, תכריז על זה. עם כל קידומת. מה אתה אומר? עם כל קידומת?
כן? אוקיי. נו, ותס קלייבן דר בן אדם, וסהות כל ימיו, אופגלבט אויפן ים. אז יש לנו אופ, באופגלבט. אופגלבט, עכשיו נתחיל לתרגם את המשפט, כשתגיע לאופ, אני לא בוחן אותך, אבל אם תזכור מה למדנו בשיעורים הפרטיים שלנו, אני אשמח שתסביר לכולנו. אני מקווה שאני זוכר. אם לא, אז אני אעזור לך. כן, אבל נתחיל לתרגם את המשפט. תחזור על 2-3 מילים. נו, ותס קלייבן דר בן אדם. עד פה. כן. נו, ות זה פועל איזה של זמן עתיד. מה? לא, מה זה נו? כמו בעברית. מה? נו. כמו היידיש שבעברית. תגדיר מה זה הנו הזה. זה הרי, זה לא מילה שאפשר לתרגם אותה מילולית. גם זה הייתי אומר ביטוי אידיומטי. איך היית מתרגם נו? זירוז זה לא כאן. כן. זירוז, לרצון להגיע למסקנה. אתה בכיוון בהחלט זה כמו מילת קישור, באנגלית אומרים well, כאילו, ממשיכים, כן. יפה, אבל אני רוצה להעמיק עוד יותר בהסבר. מה עוד אפשר להוסיף על המשמעות של נו? טוב, אני אספר לכם, לא יודע אם זה בדיחה או אנקדוטה, בן נסע לחוץ לארץ ללמוד באיזו אוניברסיטה, ואבא שלו בפולין תומך בו, ויש לו שורטג' בכסף, אז הוא כותב לאבא, כן? הוא כותב לו מברק, אבא, אני צריך כסף. והוא מחכה. ואבא עובר יום, עוברים יומיים, הוא אומר לו את זה ביידיש, תתה יחדרף גלט. עובר שבוע, אבא לא עונה. אז הסטודנט שנשאר בלי כסף, שולח לו טלגרמה, מברק נוסף, אבל אין לו כסף, אז הוא כותב לו, נו, נשימה שאלה. זאת אומרת, אני מצפה שאתה תבין מה אני צריך, ואתה מתמהמה ולא עונה לי, כן? יש פה טענה שלמה בתוך הנו הזה. פה אצל גראדה, הנו יש מאחוריו טענה שלמה שעוד מעט נראה אותה כשנבין את כל המשפט. זה לא רק זירוז, זה נכון, זה גם זירוז, אבל מאחורי הנו הזה במשפט של גראדה שעוד מעט נתרגם, יש אמירה שלמה. אז בואו נתרגם את כל המשפט ואז נוכל לנסח את האמירה. נתנאל עוד 2-3 מילים, כי אחרי הנו יש פסיק, נכון? נתנאל? נתנאל, אתה שומע אותי? יש נתק? נתנאל נעלם משום מה, אני לא רואה אותו. אופה. הוא נעלם והוא לא שומע אותנו? יכול להיות שמשהו נפל שם אצלו? לא, הוא כנראה ירד לרגע. אבל הוא לא אמר לנו, הוא הפתיע אותנו. אז בלה, אולי תקראי 2-3 מילים של המשפט שהוא קרא, כשהוא יחזור נמשיך איתו. כן. אוקיי, נו, ותס גלייבן דר בנודם וסחות כל יומב. לא, רגע. ותס גלייבן דר בנודם, נתרגם את זה. נו, האם יאמין בן האדם? אוקיי,
הבט פועל עזר של זמן עתיד, ותסגלייבנדר בנודם, האם יאמין, כן? האדם, עכשיו נראה איזה אדם, ומה הוא יאמין. ווס, רגע, עוד לא אומרים במה הוא יעמיד, אלא איזה בן אדם, יש עכשיו נכון. תיאור שלו, ווס הות נכון. כל יומב אופגלבט אופניים, אשר כל ימיו חי על הים. כן, הוא כאן מתייחס גרדה למשפטים קודמים, שאדם שכל ימיו חי על אונייה, לא יודע מה זה עץ, כן? לא מבין מה קורה על פני האדמה. אז אומר גרדה, אדם כזה, הוא יוכל להבין מה קורה בשטח שבחיים שלו הוא לא הכיר ולא ראה מה צומח שם ומה קורה? נתנאל עוד לא חזר? לא, כתבתי לו הודעה שהוא נעלם. עכשיו חזרתי. שולם עליכם. אבל היית כן, צריך אני להודיע יודע. לנו, כי אנחנו נתפסנו עם המכנסיים למטה, לא הבנו מה קורה. אוקיי, אז תקרא נו נתנאל, משהו לא בסדר עם האינטרנט. גם אני לא. כן. אני מעדיף שלא להקריא, כי גם... אני עכשיו משתמש באינטרנט של הטלפון שלי, שהוא פחות טוב, אז אני נראה לי אאלץ רק להקשיב. אי אפשר להשתמש במסך, כן? אני פתחתי את העותק שיש אצלי, יש לכולם? לכולם צריך להיות עותק, כן. כן, אני צריך לחפש אותו. שורה 13, תמיד כדאי לבוא עם העותק ביד לפני שאנחנו מתחילים, למקרים כאלה. אנחנו מדברים על עמוד 13, שורה 8 ואילך מלמעלה. יש אפשרות שאני אעלה את הטקסט מאצלי? נתנאל. תנסי. אני אנסה. אוקיי, רואים? לא. אז לא הצלחתי להעלות אותו. נתנאל, אתה יכול לאפשר לי להעלות את הטקסט ככה שאחרים יראו אותו? נדמה לי שזה דרך הסקיוריטי. כן, הנה, אני חושב שעכשיו את יכולה, או... אוקיי, אני אנסה. רבו ישראל, רואים? כן. יופי. אז נתנאל, תמשיך אחרי הנו. כן, אני רואה. נו. דניאל רואה? כן, רואים. אוקיי. נתנאל, אתה קורא או מה? לא ברור. נתנאל, שומע אותנו? כן, אבל זה כל הזמן יוצא לי. אני רואה את זה ברור. אתה יכול, נתנאל, לקרוא מהטקסט המצולם שלך. הרי על המסך יש לנו. אתם שומעים אותי טוב? כן. כן, שומעים אותך. עכשיו תקרא מהטקסט שלך המצולם ונוכל להמשיך. אוקיי. אז נראה שיש קצת בעיה עם הקשר, עם התקשורת של נתנאל. אני חושב שהוא קשר איתנו, אבל הוא עכשיו מדבר עם מישהו אחר. לא, דניאל, אתה יכול לעשות מיוט אצלך? יופי. כן, סליחה. כן, נתנאל, מי נו?
נראה לי שלנתנאל יש בעיות תקשורת. באמת? מיכאל. זה אף פעם לא... ועכשיו שוב איבדנו אותו. מה? שוב איבדנו אותו. טוב, אז בלה תמשיכי את, ונתנאל ינסה לעקוב אחרינו. טוב. מקווה שהוא שומע אותנו, כן. נו, האם יאמין בן אדם שחי כל ימיו על הים? אז עכשיו יש לנו גם את הפרפיקס אופ, שזה אופלבן, כאילו לבן ואופלבן. רגע, איך המילה הזאת מופיעה במשפט? אופגלבט, כאילו זמן עבר. כן, ההקשר. כן. wird es bleiben, der Benodem, was hat kol yomav abgelebt auf Niam? אוקיי. איך היית מתרגמת אופגלבט? שהוא חי על הים, אבל מה האופ מוסיף כאן? זה השאלה שלי. מי יכול להגיד, ואם לא אני אשלים? לעשות פעולה בצורה מוחלטת או לגמור אותה. נכון, זאת אומרת, אופגלבט שהוא חי כל חייו רק על הים. זאת אומרת, האופ כאן זה לחיות באופן מוחלט רק על הים ולא בשום מקום אחר. זה ברור? כן. למה צריך את האופ כאן? כן? אוקיי. נתנאל, תמשיך המשפט הבא. אקורט. אקורט דוס זלבה איז בנוגע מלאכים. נקודה. מה זה אקורט? accurate, דניאל. בדיוק. בדיוק. אז זה מתוחכם, אני לא זוכר את הפירוש של זה באנגלית כל כך. דוס זלבה. בדיוק, אוקיי, כן. זה כמו בגרמנית שאתה לומד זלפסט, אותו דבר, דוס זלבה, אותו דבר קורה מיט מלוכים. אז אותו דבר קורה גם בנוגע למלאכים. וכן הילוד אישה פון השקר, דרזן המלאך, השרף, הקרוב פון עולם האמת. כן, וכן הילוד אישה פון עולם השקר, האם... לא האם, איך יכול? זה כיצד, פה, איך יכול ילוד אישה מעולם השקר, מהעולם שלנו. כן. דרזן המלאך, מה זה דרזן? דרזן, פה יש לנו שימוש בקידומת, שאני שכחתי להוסיף לרשימה של נתנאל אתמול. זן, מה זה זן? לראות. מה זה דרזן, רבותיי? מה מוסיפה הקידומת דר כקידומת לפועל זן? בזמנו, אולי דיוק או משהו... לפני שנה וחצי דיברנו על זה בארוכה, אבל אתם לא חייבים בכלל לזכור. אני חושב שזה לראות מבעד. לא. עכשיו אני נכנס להסביר שוב את הפרפיקס דר, כי זה פרפיקס, זוהי קידומת מאוד חשובה. יש לה שתי משמעויות אפשריות, ושתיהן יכולות לפעמים לשמש באותו משפט. הפרפיקס דר אומר, א', איך הייתי מנסח את זה? התחוללות הפועל שהפרפיקס נצמד אליו פתאום. ב', המשמעות השנייה, עשיית
פעולה עד הסוף. פה אומר גרדה, וי כן הילוד אישה או יפנוי למשקר, תמשיכו, דרזן, דרזן המלאך. דרזן המלאך. לא, איך יכול אדם שחי בעולם הזה, הרי המלאכים הם בעולם אחר, הבא. אז איך יכול ילוד אישה לראות פתאום, הדר פה מתפקד כפתאום, לראות פתאום, או להספיק לראות מלאך. לא ייתכן, כי האדם והמלאך הם בעולמות שאין ביניהם קשר. דרזן זה, היינו ביידיש יכולים להביא עוד פועל כסינונים לדרזן, היינו אומרים דר בליקן, כן? לתפוס בעין קיומו של מלאך. אולי להבחין? להבחין גם, נכון. טוב, נתנאל, משפט הבא. Seiden große Tzadikim, was seinen mit die Rayoנות, Reingeton in jener Welt, mehr wie in der Welt. ומר ואין דר ולט, עד פה. המילה סיידן זוהי מילה קשה לתרגום. מישהו יכול לעזור לנתנאל להגיד לו איך כדאי לתרגם את המילה סיידן? זוהי מילה ש... סי וסי? לא, לא, בכלל לא. ביידיש הפסיבית שלכם והאקטיבית, המילה הזאת כנראה לא קיימת, ואני חושב עכשיו למה היא לא קיימת. זוהי מילה כל כך שורשית ביידיש. אתן לכם דוגמה במשפט. כן? בדו-קרב. כן? אחד השופטים צועק על אחד המחזיקים אקדח ועומד לירות. והשופט צועק עליו, שיס נישט, אל תירה, סיידן du hast a coil in revolver. אלא אם כן, סיידן, אלא אם כן, יש לך כדור באקדח. שהרי בדו-קרב, העניין הוא שאתה צריך לראות ברגע שנותנים, אבל אם אין לך כדור בתוך האקדח, זה לא דו-קרב. אז השופט צועק, אל תירה, אם יש לך רבולבר ריק, אלא אם כן, יש לך כדור בקנה. במילון זה מופיע פשוט כאנגלס, אלא אם כן. בדיוק, כן. כל הכבוד. אנגלס, אלא אם כן. אז אומר גרדה, איך ילוד אישה בעולם השקר יכול להבחין, כמו שאמרת, במלאכים, סיידן, אלא אם כן, הוא יכול להבחין, אלא אם כן, תמשיך נתנאל 2-3 מילים, תחזור עליהם ותתרגם. Seiden große Tzadikim, אלא אם כן, צדיקים גדולים, שגם הם ילוד אישה בעולם השקר, אבל הם אולי כן יכולים לראות מלאכים, ועכשיו הוא יסביר. סיידן גרויסה צדיקים, אלא אם כן, unless האנשים האלה, ילודי אישה, הם
צדיקים גדולים, תחזור על עוד כמה מילים ביידיש. ווס זיינן מיט רעיונות, ריינגטון, עניין רבל. ווס זיינן מיט רעיונס, ריינגטון. אלא אם כן, יש צדיקים גדולים, ווס זיינן ריינגטון. מי יכול לעזור לנתנאל? יש לנו כאן כבר גם עוד פרפיקס. ריין. הריינגטון או הריינגטון. צדיקים וזיינן הריינגטון. צדיקים שהם כל כולם בתוך, נתונים בתוך. טון זה לעשות, הריינגטון נתון בתוך. אלא אם כן הם צדיקים גדולים, ווס זיינן הריינגטון, שנתונים כל כולם, מיט רעיונס. רעיון, כתוב בעין? כן. שהם נתונים כולם במחשבותיהם. כאן רעיונות, הכוונה היא כנראה שכולם נתונים במחשבה שלהם, לתוך מה הם נתונים, תמשיך נתנאל, כמה מילים. אין ינר ולט. אין ינר ולט, שהם נתונים כל כולם בעולם האחר, בעולם הבא. זאת אומרת, אם יש צדיקים ילודי אישה, צדיקים גדולים, שכל קיומם הוא במחשבתם המופנית לעולם הבא, תמשיך נתנאל. מר וי אין דר ולט. מר וי אין דר ולט, שרעיונותיהם, מחשבותיהם נתונים לגמרי עניינר ולט, מר יותר מאשר בעולם הזה. כן? כשיש צדיקים גדולים כאלה, שבמחשבותיהם נתונים לתוך העולם הבא יותר מאשר לעולם הזה, אז מה קורה נתנאל? תמשיך לקרוא משפט. בלויז אזלחה קנן דרזן מלאכים. דרזן מלאכים. בלויז אזוינה קנן דרזן מלאכים. בלויז אזלחה. כן. רק בלויז, רק כאלה, אזלחה כאלה. בלויז, כן? פה מתפקד מילה כרק. רק כאלה, רק צדיקים כאלה, קנן דרזן מלאכים. יכולים להבחין, כמו שבלה אמרה, במלאכים. שלמה, המשפט הבא. לא זי. זיינן וושנה חוקרים. לא וושנה, אלא וז'נה, אם אני לא טועה. וז'נה. זה נשמעת מילה פולנית. זוהי מילה סלאבית. וז'נה זאת אומרת משקל כבד, בעלי משקל חשובים, אבל קודם נקרא את כל המשפט. זה זיינן וז'נה חוקרים unsere einiglich. רגע. זה זיינן וז'נה, ומה המילה הבאה? חוקרים. ואחרי חוקרים יש פיסוק? פסיק. זה זיינן וז'נה חוקרים. תרגום. הם. מי זה הם? הצדיקים הגדולים. הצדיקים הגמורים. הם, כן. הם חוקרים בעלי משקל, וז'נה. כן. בעלי משקל כבד. הם
הם יודעים לחקור את העולם הבא, אז כנראה זה מה שאומר. זה לא הכוונה לצדיקים כאן, תכף תראה למי הכוונה. Unsere Einiglich, והנכדים שלנו. אז הוא אומר את זה בלשון סגי נהור. מה? כן. הנכדים שלנו הם החוקרים בעלי המשקל. בואו נקרא את כל המשפט. Sie seien wöchne Chokrim, unsere Einiglich, Kichiken in sich die Seides. לא Kichiken, Chichiken. Chichiken in sich die Seides. Und der Sehn Plotzem und Plotzem. שני עיינים. Und der Sehen Plutzem, als Eufen Beistiedel von a Fenster hat sich herabgesetzt a Fegele. עד פה. פה רבותיי, דבר ראשון שאני שואל אפילו בלי לתרגם, אם הבנו או מישהו הבין את כל המשפט הזה, מי אומר זי זיינן וז'נה חוקרים? זה אומר המחבר. לא. מי עוד יכול להציע פתרון? אז אני אומר, זי זיינן וז'נה חוקרים די אייניקלח, חיכן די זיידס אין זיך. מה זה מה זה כיחיקן? לא כיחיקן, חיכן. חיכן זהו ביטוי אונומטופאי למישהו שצוחק אינזיך בקרבו. מי צוחק בקרבו? דיזיידס. והם צוחקים בקרבם ואומרים, הנכדים הם חוקרים בעלי משקל. הם אומרים את זה הזקנים באירוניה. ועכשיו נפתח הלאה עם גרדה מה שהוא מתכוון. תמשיך משפט הבא. Der Sehn Flutzem אז... לא כתוב דר זן, כתוב דר זן, נכון? דר זן, נכון. דר זן. זאת אומרת, הזקנים רואים פתאום, כן, אמרנו שדר כפרפיקס, זה כשפעולה נעשית פתאום. אז הם רואים פתאום, תוך כדי שהם צוחקים בקרבם על הנכדים, מה הם רואים פתאום? תחזור כמה מילים ביידיש. פלוצם, אז אופן ביישטידל, מה זה פלוצם? אני לא יודע. פלוצם פתאום. הם רואים פתאום, מבחינים פתאום, הזקנים, שעל ביישטידל זה מילה שגם אני לא מכיר, אבל זה חלק בחלון. זה נראה לי עדן החלון. יפה. אז הזקנים, תוך כדי שהם צוחקים בקרבם, וצוחקים על הנכדים ואומרים שהם חוקרים בעלי משקל, הם מבחינים, זה דרזן פלוצם. הם רואים פתאום על עדן החלון, מה הם רואים? תחזור על האיש. ביישטידל von a Fenster hat sich herabgesetzt ein Fegele, שהתיישבה שם ציפור. יפה. משפט הבא. וזה גם פרפיקס בעצם, הרופזצן. הרופזצן. נתנאל, למד אותנו, זצן או זיצן זה לשבת. מה מוסיף הפרפיקס הרופגזצט? נתנאל, אתה שומע? כן, עכשיו חזרתי. זה פשוט כל פעם הזמן מתנתק, ואז חוזר. אני נורא מצטער, כן. אתה יודע מה הסיבה של הניתוקים? אני לא יודע, אבל אני מאוד מקווה שיזמינו את האיש מקצוע שוב, שתקן את הווי-פיי פה בישיבה.
זה בישיבה. זהו, וגם בגלל שאנחנו נמצאים באזור שפחות מעניין את שרי התקשורת של מדינת ישראל, אז גם קליטה נורמלית אין פה, אז אני גם לא יכול להתחבר ולגלוש על הנתונים שלי בטלפון. אוקיי. אז תנסה להסביר לנו מה מוסיף הארופ לפועל זיצן לשבת, ארופ גזץ התיישב ציפור על עדן החלון. אני לא זוכר את ארופ. אוקיי, אז מישהו יכול לעזור? אני חושבת, ארופ זה למטה. שנה וחצי, מה? ארופ זה למטה. טוב, היא נחתה. זאת אומרת, היא התיישב למטה, הרי ציפור אף באוויר, אז הזיידס ראו פתאום שציפור התיישב לו מן האוויר ונחת על עדן החלון, ירד מן האוויר. נחת נראה לי, זה המילה המתאימה כאן. איזה? נחתה, ציפור נחתה. כן, נכון, נחתה, זיכה רוב גזצת, כן? או על אווירון, אפשר להגיד, der Aeroplan hat sich herabgelost in Lut. herabgelost, הוא נתן לעצמו לרדת, זאת אומרת נחת. עוד מילה מתאימה. כן, שלמה, משפט הבא. קטע חדש. jene Fundiskenim mit der scharfe Reie, der Sehn gräulich wie der Ballknafeim, dreit mit dem Kappel und mit dem Ackel. לא Kappel, mit dem Käppel. Mit dem Käppel und mit dem Eckel. Eckel. תרגום. נחזור על 2-3 מילים. ינה פון דיסקנים, אלה מהזקנים, כן. מתשרף ראייה עם ראייה חדה. זאת אומרת, כבר גראדר רומז לנו שיש שם זקנים שבקושי יכולים לקרוא ספר. הלאה. Der Zen גרילך וידר בעל כנפיים, הם מבחינים, גריילך או גריילך, זוהי מילה שיש ביידיש, כנראה בעליל, רואים בעליל, כן? אינני יכול להגיד מאיפה זה בא, איך זה בנוי המילה, כן? אני לא מכיר את האטימולוגיה, אבל הכוונה רואים בעליל, כן? וידר בעל כנפיים, איך הציפור הזאת שנחתה על עדן החלון, דרית מיתן קפל ומיתן אקל, מסובבת את הכיפה שלה ואת אקל זה פינה, אני לא יודע מה זה אקל. לא, אק זה זנב, מסובב את הראש הקטן ואת הזנב. springt unter auf heuche Fieserlach, קופצת כלפי מטה. לא, זה לא הרוב. מהו הפועל, שלמה? springt. לא, זה רק חצי פועל. מה שם הפועל המלא? springt auf. לא. מי יכול לעזור? springt unter. כן, אבל שם הפועל זה unterspringen. ובשביל נתנאל אני אומר, זה עוד קידומת שאנחנו אתמול לא ראינו. ראינו את זה כבר קודם, אבל אני חושב את אונטר. לא, כן, זה היה באונטרשרייבן, אבל במשמעות הנוספת לא ראינו. אני אתמול שקלתי אם להביא לך, אבל דחיתי את זה, כן? אונטרשרייבן זה לחתום למטה. אבל אונטרשפרינגן מתאר כיצד הציפור קופצת. האם מישהו יכול לנחש
כיצד הציפור קופצת ואיך צריך היא מנטרת. הוא מסביר, אוי חפיס הלך, על הרגליים הגבוהות שלה. מה אתה אומר? ההמשך הוא אוי חפיס הלך. לא, אני לא הולך הלאה, אני עדיין במשמעות של הפרפיקס אונטר, במשמעות הנוספת. הפרפיקס אונטר מוסיף לפעלים מסוימים עשיית פעולה בקלות. למשל, פה אונטרשפרינגן זה הציפור לא קופצת קפיצות גדולות ממטר, אלא, איך אמרת בלה? מנטרת. מנטרת, וגם כאן, אולי זו מילה יותר גדולה בשביל אונטרשפרינגן, כי אפשר לנטר במרחקים יותר גדולים מאשר על המקום. הוא מתכוון למהדסת. זה קפיצות קטנות על המקום. מהדסת. מהדסת, למדתי מילה בעברית. לא, אני חושבת שמהדסת זה הולכת, זה לא קופצת. לא, מהדסת זה כשאתה קופץ בשתי רגליים כאחד. אבל השאלה אם הרבה או מעט. תרנגולים שהיו מהדסים ושברו כלים, זה סוגיה במשנה. למדתי משהו, יפה, למדתי משהו. עכשיו אני אתן דוגמה עם משפט אחר בשביל העשייה במקצת, שהאונטר מוסיף. וואי, איזה מבול. מה? מבול. לא הבנתי. היא אומרת שיורד אצלה גשם והיא הלכה, אז היא בטח... אוי, נכון, בחלון שלי. פתאום. טוב. אצלנו עדיין זה לא הגיע, אבל בטח עד סוף הערב זה גם... ממש מכת ברד יש עכשיו. כן, כן, זה מה שאימא שלי הייתה אומרת, השלקס רד, שלק מלשון שלוג, מכת גשם. וואו, תראו מה זה. זה ממש ברד, אתה שומע יחיאל? אתה גם בירושלים. כן, אני הולך, סליחה, לסגור את החלון, אם הוא פתוח זה לא טוב. רק שנייה. וואו. וואו. אני ארצה להגיד לאשתי שתסגור בחדר אחר, תסלחו לי רק שנייה. טובה, צריך לסגור חלונות, יש ברד. את יכולה? לסגור חלונות, יש ברד. לא ידעתי. טוב, כן, אני מתנצל, אבל יכלו להתרטף כל מיני דברים. כן, אז איפה היינו? לפי ספרי לנה. זהו, רציתי לתת דוגמה של משפט עם פועל שיש לו פרפיקס אונטר, בתחום אחר, שזה אומר עשיית פעולה במקצת. אין שול בבית הכנסת, שטייט דר חזן, עומד החזן, und singt, והוא שר. די משוררים, כן, המשוררים, הילדים, כן, שהם חלק מהמקהלה של החזן, די משוררים, helfen ihm unter. הפועל unter helfen, עוזרים לו במקצת. זה ברור שהחזן שר בקולו הכי חזק,
והמשוררים עוזרים לו במקצת. בום, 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 או משהו כזה, עושים רקע, כן? אבל האונטר פה זה לעזור במקצת. זהו. אז אונטר, כמו שנתנאל אמר, זה גם לעשות פעולה למטה, כמו אונטר שרייבן, לחתום למטה במסמך, אבל הפרפיקס אונטר זה גם לעשות פעולה במקצת. טוב, שלמה, תמשיך. שפרינג זה לקפוץ כלפי... רגע, מישהו שואל. דניאל, אתה שואל משהו? כן, המילה שפרינג זה לקפוץ כלפי מעלה, לא? אז כאילו יש סתירה בין אונטר ו... לא, אין שום סתירה, אגיד לך למה. לא, בכוונה. אונטר שפרינגן זה לתת קפיצות קטנטנות על המקום. בסדר? שפרינגן זה לא לקפוץ כלפי מעלה. שפרינגן זה מה שאנחנו אומרים בעברית לנטר, לנתק את עצמך מן הרצפה שעליה אתה עומד. אבל זה לא אומר אם אתה קופץ הרבה או מעט. כן. הפועל להדס נותן תיאור מדויק של הדבר הזה. אז משום שזו למדתי קפיצה מילה קטנה. שלא הכרתי. יפה מאוד. אוקיי. וואו, איזה גשם. שלמה, תמשיך. פייגלי. Hebt euch on lost, רק רגע. Hebt euch und lost herunter die Fliegelach. Die Fliegelach. Die Fliegelach pfeift on fifset freilich. לא כתוב פישצ'ט. לא, זה פיפסט. פיפסט פריילך, wie wollt Gruppen die andere von sein חבריה. עד פה. תחזור עד 2-3 מילים. Hebt euch und lost herunter. הוא מתחיל. לא, אויף הייבן זה לא און הייבן, און הייבן זה להתחיל, אויף הייבן מיירים, הוא לוסט ארונטר, הוא מיירים ומוריד די פליגלך את הכנפיים, פשוט גרדי יושב לו בבית המדרש ומסתכל מה הציפור עושה על עדן החלון, אז מיירים ומוריד את הכנפיים די פליגלך, הלאה. Pfeift und fifset Freilach, שורקת. והמילה השנייה לא הבנתי מה קראת. פייף און... פיפסט. אתה בטוח שכתוב פיפסט? בשני הפעים יש דגשים. תגיד לי את סדר האותיות. פי, י' פי. סמך עין תת. אוקיי. אז הוא שורק ומה? משמיע קול, כן? הלאה. שורק ושורק, אני יודע. פריילך בשמחה. כן. wie wollt Gruppen die andere gerufen. wollt gerufen, die andere von sein חבריה. כפי שהוא רוצה לקרוא... לא. וי. איך אתה מתרגם את המילה וי? כמו. כמו או כאילו וולט גרופן. גרופן כאילו הוא רוצה לקרוא... לא, מה זה הוולט? הרי אתה דילגת, אתה לא הבנת את הוולט, אתה חושב שכתוב וולט במובן של רצון, אבל פה וולט זה פועל עזר של זמן עתיד. Ich will, du wirst, wird, סליחה, ich wollt, du wolltst, wollt. כן? זה פועל עזר
של משהו אפשרי בזמן עתיד. גיר וולט גירופן. הוא עושה את כל התנועות האלה כאילו הוא היה קורא. דאנדרה את האחרים מפונזיין חבריה, מהחבורה שלו. כן. טוב, בלה, משפט הבא, בבקשה. Bald Tage setzen sich herunter auf dem Fenster noch ein halber Dutz beflügelte Kundesim, springen und suchen Kernblech. כן. Bald Tage, תכף ומיד, כן. setzen sich herunter, מתיישבים להם. זה ארונטרזצן? ארונטרזצן, זאת אומרת, גם נוחתי. לנחות, כן. כן, כן. אופן פנסטר על החלון, נוח ההלבר טוץ, טוץ זה תריסר, לא? טוץ זה 12, כן, תריסר. ההלבר טוץ, 6. כן, חצי תריסר. עוד חצי תריסר, בפליגלטה קונדייסים, שובבים מחונפים, בעלי כנפיים. יפה. שפרינגן וזוכן קרנדלך, מקפצים ומחפשים גרעינים. יפה. משפט הבא. זה פייפן וצוויטשרן, אפנן ופרמחן די שרפה שנבלך, dreien mit die redeldicke Eigelech, bis Socken tut Hust, und alle geben sie sich Raptom und Heiboif von Fenster. Heiboif, no? Heiboif. Von Fenster flattern, zittern wie Lichtfunken und werden Nelem. וואלה, ממש פיוט בפרוזה. כן, יפה. יפה. זה פייפן וסווישרן, הם שורקים ומצייצים, מצפצפים, כן. אפנן ופרמחן די שרפה שנבלך, פותחים וסוגרים את המקורים החדים. יפה. דריין מדי רדלדיקה איגלך, מסובבים או מגלגלים את העיניים העגולות. יפה. ביז הזוקן תות אהוסט, עד אשר זקן משתעל. כן. ונעלה גיבן זה זיך רפטום, וכולם, רפטום זה כמו הנה. מהר, פתאומיות. מהר, אוקיי. ופתאומיות. וכולם במהירות... מהו הפועל? אלה גיבן זה... זיך גבן? זה חצי פועל. אופהייבן זיך. מהו הפועל? אז זה מה שאני מנסה לנחש. הפועל השלם. אופהייבן... אוקיי, אני אנסה לעזור. הסתבכתי, כן. זהו פועל פריפרסטי, זאת אומרת שכדי לתאר פעולה צריך להשתמש בשני פעלים. זיך גבנה הוי בויף. כן? זה גבנה הוי בויף. זהו הפועל. גבן זה לתת, ההוי בויף נסיקה כלפי מעלה פתאום. לתת נסיקה כלפי מעלה, ופועל אחד ביידיש, זיך לעצמם, כי הם עושים את זה על עצמם, גבנה הוי בויף, לתת נסיקה למעלה. פועל מסובך. כן. אבל אנחנו יודעים כולנו, כשרואים חבורה של ציפורים, ופתאום כולם עולים ונעלמים.
כן. אז הם כולם בבת אחת עולים למעלה, ממריאים, פונפנסטר מהחלון, פלטרן זה מנפנפים בכנפיים, ציטרן... רק רגע, פלטרן זה, משם באה המילה פלטר. פרפר, מפרפרים, כן. מפרפרים, מזיזים את הכנפיים, כמו שאת אומרת, הלאה. ציטרן, רועדים. כן. וליכטפונקן, כמו נציצי אור, איך לקרוא לזה? ניצוצות אור. ונברן נעלם, ונעלמים. כן, כשאני מדבר על AYL, Animated Yiddish Literature, אין ספק שהסיפור של גראדה הוא אתגר עצום לעשות ממנו סרט מצויר. משפט הבא. Die Anderes keinem gucken mit Rugse auf den Huster und ihm allein ist euch nicht niche, Halemai sich nicht gekannt einhalten. Die Anderes keinem, הזקנים האחרים, קוקן מתרוגזה, מסתכלים ברוגז, אופן הוסטר, על המשתעל, ונעים עליין, וגם הוא בעצמו, איז אויך ניחה, גם לא נוח לו, הלמי, מדוע ארהות זכנית גקנט איינהלטן, למה הוא לא יכול היה להתאפק? כדי שיוכלו להסתכל על המחזה של הציפורים. כן. הלמי זה עברית או יידיש? ארמית. הלמי זה ארמית, כן. כן, הלמי. יש הרבה מאוד מילים ביידיש ממוצא ארמי. נכון, בעברית היומיומית אנחנו לא שומרים את ההלמי, אבל הוא היה קיים ביידיש של הסבתא שלי, כן. למה? מכיוון שהסבא שלי היה קורא בספרי קודש, וזה זוחל אל האישה, וגם בגלל שהסבתא שלי עברה את פרשת השבוע בצנע ורנה, וקרא את התורה ואת ההסברים ביידיש, ושם הלמי ודאי היה קיים. כן. ביי. ביי. בכלל זה נפוץ בשפות עתיקות שהן משמרות מושגים שבשפות מודרניות לא רואים אותם. חוקרים של גרמנית הרבה פעמים מסתכלים על היידיש, ללמוד על השפה הגרמנית העתיקה. זה נכון, אבל במקרה של הלמי... לא, במקרה הזה לא, כן. לא, מה שצריך להגיד בנוסף למה שאת אומרת, כל מה שאת אומרת זה נכון, וגם במקרה של הלמי משמרים, אבל הלמי משקף את דרך המחשבה של לומד הגמרא. ברגע שהדורות בימינו החילוניים חדלו במצוות בן גוריון, ואני פעם הסברתי למה, ללמוד גמרא, הרי שהמילה הלמי, שהיא אלמנט בדרך המחשבה התלמודית, נעלמה מהדיבור היומיומי. אבל זה לא אומר בהכרח שיש לנו בדיבור היומיומי העברי המודרני משהו במקום. כי גם דרך המחשבה התלמודית לא קיים בדיבור העברי המודרני. נשארו אולי שרידים פה ושם עם מילה כזו, אבל ההלמי זה טיעון שלם, כן? אולי כדי להמחיש מה שאני מנסה להגיד, אם בלה יכולה למצוא פסוק במשנה או בגמרא עם המילה הלמי, או שלמה,
אם נכתוב בגוגל הלמאי, מה נקבל? אני מנסה. כן. וזה לא צריך להיות רק הלמאי, זה יכול להיות גם למאי, שזוהי מילה ארמית תקנית בארמית, כן? אני לא יודע אם בארמית יש הלמאי עם ה'. אני רק רואה את התרגום של האקדמיה ללשון העברית, זה ההגדרה היא על שום מה. כן. ואת עם פסוק כזה במקורות? אני לא בגוגל. אוקיי, נעזוב את זה. אבל רגע, הנה, שנייה, בעברית... רגע אחד. בינתיים אני אומר שבעברית המודרנית אנחנו צריכים 3 מילים על שום מה. כאשר בעברית העתיקה אנחנו אומרים למאי במילה אחת. וחיסכון בדיבור זה תמיד יתרון כדי שאנשים יבינו אלה את אלה. אני לא מוצאת. יש משפט. מישהו אמר משהו? יש משפט שאומר למאי נפקא מינה. כן, אבל תצטט את זה אם יש לך... המקור למאי נפקא מינה. רגע, מי מדבר? רפי? אלעזר. אלעזר. שלום אלעזר, תודיע כשאתה בא. שלום. אתה יכול למצוא משפט שלם? למאי נפקא מינה, יש כל הגמרא מלא בזה. תביא משפט אחד שלם. להביא משפט. אם אתה יכול, כן. מהמקורות, לא בעל פה. לא, אני אמצא בשנייה רגע. אוקיי. תגידו, נעלם לכם הטקסט? כי לי הוא פתאום נעלם, הטקסט שהעליתי. אני רואה אותו. טוב, לכל אחד יש הרי... לי יש את הטקסט באופן נפרד, אבל פתאום במה שהעליתי... אבל אם לכולם יש טקסט, לא נתעסק בלהעלות אם יש לכם, כן? חבל על הזמן. הנה, יש לי דוגמה. כן, בבקשה. מסכת ברכות, דף כ' עמוד ב', אמר לרבינה לרבה, נשים בברכת המזון, דאורייתא או דרבנן, למאי נפקא מינה, לאפוקי רבים ידי חובתן. זה מאי נפקא מינה, למה זה חשוב? מדוע יש הבדל במה שאמרת? האם יש הלמאי, או שזה תוספת ביידיש? אני באמת לא בדקתי את זה. יש הלמאי? למרות שמעניין שהם חיברו את זה, כי אני מכיר הלמאי בשתי מילים מפוצלות, כן, א' ואז למאי, אחרי. וזה גם הפירוש המילולי, זה למה? אז יופי, אז ביידיש חיברו את זה כמילה אחת. כי ביידיש, הרי ביידיש זה לא בדיוק ארמית, אז זה עבר טרנספורמציה למילה אחת. אוקיי, בואו נמשיך. רק שנייה, איפה אנחנו? אבל אני לא רואה את הטקסט, אז אני לא אוכל להזיז אותו. נתנאל, אתה תוכל להזיז את הטקסט? כן, אני אעלה אותו, רק רגע. רק אני מקווה שזה... אני אצליח כאילו... שאני אצליח באמת עם השיתוף. אם לא תצליח, או שתאפשר לי שיתוף, ואז אני אעלה אותו שוב. אני יכול לאפשר לך. אוקיי. עכשיו אני פתאום רואה אותו. יופי. או שזה אתה העלית בעצם. אני העליתי, אבל עכשיו... אוקיי, בסדר. גם יכולה בעיקרון. אז אם אני אצא, את יכולה לעלות. טוב. אז Zurückgeschmust, Trachter, ist nicht gedrungen, als die Vorobien seinen sich zu fliegen, weil hat sie übergeschrocken. כן, Zurückgeschmust. Zurückgeschmust, נתנאל, לפני שבלה מתרגמת, יש לנו כאן עוד פרפיקס, צוריק-שמואסן הוא הפועל. כבר עשינו את צוריק, מכאן אני הבאתי את צוריק. נכון, אז בוא תנסה להסביר, מה זה, שמואסן זה לשוחח, אז מה זה הצוריק-שמואסן?
הכל עף לי מהראש והמחברת שלי לא מולי כדי להיזכר. לא אצלך, אוקיי. טוב, עכשיו השרה הגיעה גם אליי והיא פותחת חלונות, אז אני הולך לסגור אותם. מישהו יכול להסביר מה מוסיף הפרפיקס צוריק לגשמואסט? חזרו לשוחח. עוד פעם? חזרו לשוחח? זה תרגום מילולי. בלה, מה את יכולה להוסיף כתרגום מדויק יותר? לא שמעתי? אני לא יודעת משהו אחר ממה שאלעזר אמר. אוקיי, אז אני אוסיף. צוריק גשמואסט, התרגום המילולי זה, אני מוסיף אפילו, אם לשוחח בחזרה על מה ששוחחנו קודם. והכוונה היא, קודם נאמר משהו ונקבע משהו. אבל צוריק גשמואסט, אם אנחנו בוחנים מחדש את הסוגיה שקודם סגרנו עליה, אז אפשר להגיד משהו אחר. כל זה כרוך במילה צוריק גשמואסט. עכשיו בואי בלה, את זאת שקוראת כמה מילים ביידיש ונראה, אם זה מתאים. צוריק גשמואסט טראכטר, בבחינה מחדש שהוא חושב, טראכטר. הוא חושב שאם נבחן מחדש את מה שנאמר קודם, הלאה. is nicht gedrungen, גדרונגן, שכחתי מה זה. אין להסיק מסקנה. is gedrungen, יש להסיק. is nicht gedrungen, אין להסיק מסקנה. לא ניתן להסיק שהוורובייין זה סנוניות? כן, זה שם של ציפור, כנראה סנוניות, כן. מילה רוסית, ורוביין, חבל שאנה היום גם איננה, היא הייתה יכולה... טוב, היא עסוקה עם הפליטים, אנה, בוורשה. עדיין, אני יודע. אוקיי, אז זה כנראה סנוניות, כן? זיינן זיך צפלויגן, אי אפשר להסיק שהסנוניות עפו וייל הות זי איברגשרוקן, בגלל שהוא הבהיל אותן. עם השיעול שלו. שיעול שלו. כן. יש לנו כאן עוד פרפיקס, איברשרוקן. איברשרוקן זה דבר מעניין. עם נתנאל אנחנו עברנו, כשדיברנו על פרפיקסים, על אריבר ועל איבר, כן? ששניהם אומרים כמעט אותו דבר. כמעט אותו דבר, אבל אחד אריבר זה כשאתה מתגבר על מכשול בגובה, ועובר לצד השני, ואיבר, אבל כאן הפרפיקס איבר שרקן מקבל גוון חדש. איך היית מתרגמת בלה איבר שרקן? נבהל. להבהיל. נבהל מאוד. כן, עכשיו, שרק זה פחד. הפרפיקס איבר אומר לעורר פחד, להבהיל. כן? אז מה עושה המשמעות שאמרתי לנתנאל איבר מן העבר השני? כן? איבר גנדיגס זה לעבור את הרחוב ממדרכה אחת לשני. איבר שרקן זה להעביר מישהו מן העבר של רוגע לעבר של בהלה. להבהיל, כן, להפחיד. אני רק מנסה להגיד איך מגיעים מהאיבר ביחד עם שרקן לתרגם להבהיל. תמשיך. כן זין, אז הוגן לחלוטן זיך nicht der Schrocken, נאייר תבורוגיה... רגע, את זה. כן זין, אז הוגן זיך לחלוטן nicht der Schrocken. יכול להיות שהם בכלל לא נבהלו? כן,
שהם עפו לא בגלל שנבהלו, ולכן הוא אומר צורי גשמואסט. הוא עושה בחינה מחדש של כל הוא מריץ את הסרט אחורנית. בדיוק. כן. הלאה. ניירט ורוביין הובן פליגלט. ורוביין. הובן פליגל. מה זה ניירט? ניירט זוהי מילת, הייתי אומר אולי מילת יחס אפילו. משום מפני אולי? משהו כזה, כן. משהו כזה. כן. מכיוון שלסנוניות יש כנפיים. כן. סיטס זי צופליאן, מושך אותן לעוף. יפה. זה שיחה בין הזקנים כנראה, כן. לא, זה הוא חושב לעצמו. הוא חושב לעצמו. זה אותו אחד שצורי גשמואסט, טרכטר. כן. זה הכל לעצמו, כן. אבל זה זקן אחד, לא גרנדי, אני חושב. אחד הזקנים, זה שהשתעל. זהו, הלאה. Die Skenen gucken aweill zum Fenster und noch mehr verunmerte lassen sie herab die Augen zu die Sphorim. Okay. Die Skenen gucken aweill zum Fenster, הזקנים מסתכלים למשך זמן לחלון. רגע, זה כמו a while באנגלית. מסתכלים רגע לחלון, כן. אוקיי. ונוח מר פרעומרתה, ואפילו יותר נעצבים, הייתי אומר. אומת, כן, רגע, אבל... זה יותר מאומת, זה עצב עם הרגשה לא טובה. כן, פרעומרתה, מבואסים. יפה. לוזן זה ערוב די אויגן צו די ספורים. אז עוד יותר מבואסים, הם מורידים את העיניים אל הספרים. עכשיו, פר אומרתה, יש לנו כאן פרפיקס, פר, עשיית פעולה באופן מרחיק לכת. הוא אומר, כנראה, אם היה לנו המילון של יולמק, זה כנראה מילה בגרמנית, כן? צער, פר אומרת, כן? מאוד שקועים בצער. אוקיי. אז הם מורידים, מחזירים את העיניים אל הספרים. אל הספרים, לא שהם קוראים חס וחלילה, כן? נתנאל, אתה יכול להעלות את הטקסט למעלה, לגלגל אותו? למעלה? כן, לעלות למעלה, פשוט הגענו כן. רגע, אנחנו הגענו ל7:30. באמת? שמת למטה. לא שמנו לב. כן, 7:30, נכון. 7:30. כן. אנחנו נמשיך לקרוא את גרדה בכל זאת, אף על פי שחסר לנו הרבה. ואם יש שאלה, קומנטר, אם לא, אנחנו מסיימים כאן. אוקיי. בסדר? אז תודה לכם. שיהיה גרשה בסלמן. להתראות. ביי ביי. ביי ביי. להתראות לכולם. ביי.